היי, הסרטון הבא יהיה על משפט עקם ויחידות. בואו נראה את התרגיל שלנו. אז התרגיל הוא, נתונה המשוואה y-tag ששווה ל-2 מינוס סינוס בריבוע x כפול y בריבוע מינוס y בחמישית, ויש לי 3 סעיפים שאני צריך לענות עליהם, ואנחנו נתחיל. רק נשים לב לעניין הבא. זה יהיה קשה לפתור את המשוואה הזאת, זה נראה דברים מסובכים לאינטגרלים. ולכן אנחנו ננסה לבדוק את תנאי המשפט עקם ויחידות, בעזרתם הרבה פעמים אפשר לענות על שאלות של חסימות וגבולות וקיום, יחידות כמובן, דברים כאלה לגבי הפתרונות. אז בוא נתחיל עם התנאים של משפט עקם ויחידות. צריך לבדוק את התחום רציפות של y-tag שנקרא לו fxy. טוב, שזה המשוואה שלנו בעצם. כמובן שהיא רציפה לכל xy, אז אין בעיה. ואני צריך לבדוק את היחד עם התחום רציפות של דו f לדו y, הנגזרת של f לפי y. שאם נשים לב טוב, זה שאני גוזר לפי y זה קבוע, אז בעצם נשאר לי רק לגזור את זה, שזה 2y מינוס 5y ברבית. יפה. עכשיו, גם זה רציף לכל xy. כל הכבוד למסובכות. ולכן, הפונקציות, בגלל שהן רציפות לכל xy, התנאים של פיקארד, שזה משפט עקם ויחידות, התקיימו מסביב לכל תנאי התחלה שתביאו לי. כל תנאי התחלה שתביאו לי יהיה מסביבו איזושהי סביבה ששם יהיה פתרון והוא יהיה יחיד למשוואה. מעולה. עכשיו בואו אחרי שהבנתי את זה, בואו ניגש לסעיף הראשון. כן? ואולי רק לפני זה, נגיד את הדבר הבא, לפני שניגש לתנאי התחלה שהולך שמה, שימו לב ש-y בריבוע מינוס y בחמישית, אם אני יוציא גורם משותף y בריבוע, אני יכול להסיק שתי פתרונות מאוד מאוד טריוויאליים, שזה דבר בדרך כלל מה שקורה במשוואות כאלה מסובכות. אני רואה ש-y שווה 0, הוא פתרון של המשוואה, כי יוצא לי 0, והנגזרת של 0 היא גם 0, אז זה 0 שווה 0, וגם y שווה 1, הוא פתרון של המשוואה, כי כאן זה 0, ושוב, נגזרת של קבוע זה 0, אז שימו לב ש... אלה שתי פתרונות של המשוואה. עכשיו, למה אני אומר את זה? זה משהו שיוכל להגיד לי שלכל תנאי התחלה על הפתרון שלו, שאני יודע שהוא יחיד מפיקארד, הוא יוכל להגיד לי איפה הוא מוגבל. כי אם הוא יחתוך את הפתרונות האלה, אז כבר לא יהיה לי יחידות, ואנחנו יודעים ש... לפי התנאים של פיקארד שבדקנו שלכל פתרון שלנו מסביב לכל תנאי התחלה, צריך להיות פתרון יחיד. אוקיי, עכשיו בוא ניגש ל... סעיף הראשון, האם פתרון של המשוואה מקיים y0 שווה רבע הוא חסום? אוקיי, בואו ככה נגיד את מה שאנחנו יודעים. אנחנו יודעים פיקארד שקיים פתרון יחיד מסביב ל-y0 שווה רבע, ואנחנו יודעים ש-y שהוא זהותית 0 ו-y שהוא זהותית 1 הם פתרונות של המשוואה. זהותית אני מתכוון לכל x. עכשיו, אנחנו במצב הבא, יש לנו את y שווה 0 פתרון, y שווה 1 פתרון, ונתנו לנו, שואלים אותנו, האם יש פתרון שעובר בתנאי התחלה y0 שווה רבע? האם פתרון כזה? לא האם יש פתרון, האם פתרון שעובר ב-y0 שווה רבע הוא חסום? אז זה נגיד y0 שווה רבע. לשאלה האם הוא חסום, התשובה היא כמובן כן, כי אני אגיד לכם למה. לפי פיקארד צריך להיות לי פתרון יחיד, זאת אומרת אסור לי לחתוך את הישרים האלה, שהם פתרונות של המשוואה. זה לפי פיקארד, אסור לחתוך אותם. מה שאומר שכל פתרון שעכשיו עובר דרך y0 שווה רבע צריך להיות בין שני הישרים האלה. וזה אומר שכן, הוא חסום בין 0 ל-1. נהדר. אז סעיף ראשון, סיימנו, ניגש לסעיף שני. האם קיים גבול x שואף לאינסוף ל-yx, כאשר yx הוא פתרון של המשוואה מקיים את התנאי y1 שווה שליש? טוב, שוב, בואו נבדוק, אני מזכיר, מפיקארד קיים לנו פתרון יחיד מסביב לתנאי ההתחלה הזה. אלה y שווה 0 ו-y שווה 1 הם פתרונות של המשוואה, לכן המצב שלנו הוא כזה, עוד הפעם y שווה 0, y שווה 1, בואו עכשיו נסמן לעצמנו את y1 שווה שליש, הנה נגיד y1 שווה שליש, בסדר? שוב, אסור לי לחתוך את הישרים, מה שאומר ששוב פתרון נראה ככה, וזה אומר לי שוב, שהפתרון שלי אם הוא עובר ב-y1 שווה שליש, הוא חסום. נכון? הוא חסום בין 0 ל-1. עכשיו, אז יש לי פתרון שהוא חסום.
בוא נסתכל שנייה על הנגזרת, על fxy שלנו. כן? בוא נסתכל על fxy. זה היה הדבר הזה. אם y הוא לא סתם חסום, הוא חסום בין 0 ל-1, אז מה יש לנו עד עכשיו? 2 מינוס סינוס בריבוע x זה בטוח משהו שהוא חיובי. הוא בטוח שהוא חיובי כי סינוס הוא הכי גרוע יהיה 1, אז 2 מינוס סינוס בריבוע x יהיה גדול מ-0, אז זה חיובי. אם y בין 0 ל-1, אז גם y בריבוע הוא כמובן חיובי. וגם 1 מינוס y בשלישית הוא כמובן חיובי עם y בין 0 ל-1, אז חיובי כפול חיובי כפול חיובי, הנגזרת חייבת להיות חיובית. מה זה אומר לנו? נגזרת חיובית זה אומר לנו שהפונקציה המונוטונית עולה. כן, ברגע שהיא חיובית, הנגזרת, הפונקציה שלי היא מונוטונית עולה. אז מה היה לנו עד עכשיו? יש לי פתרון שהוא חסום, לשיטתנו מה שחשוב עכשיו שהוא חסום מילן, ופונקציה שהיא מונוטונית עולה, פונקציה שהיא מונוטונית עולה וחסומה מליל, בוודאות, זה משפט מחדווה, יש לה גבול. בסדר? אז באינסוף, חייב להיות לנו גבול. כי אנחנו יודעים שהוא קומן עולה, ואנחנו יודעים שהוא חסום מליל, אז חייב להיות שנשיף שיהיה לנו גבול סופי. יפה, משפט מחדווה שהשתמשנו. סעיף שני, ענינו. בוא נלך לסעיף השלישי והאחרון. האם פתרון שהמשוואה מקיימת התנאי y0 שווה 1 הוא פונקציה מחזורית? אז שוב, יש לנו פתרון יחיד מסביב ל-y0 שווה 1. אלה שתי פתרונות טריוויאליים ידועים של המשוואה, y שווה 0 ו-y שווה 1. עכשיו בוא נצייר את המקרה שלנו עכשיו. הנה y שווה 0, הנה y שווה 1. עכשיו אומרים לנו, ב-y0 התנאי התחלה הוא 1, שזה פה. עכשיו, אנחנו יודעים שאם יש לי כל פתרון, אסור שהוא יחתוך לפי פיקארד את הישרים. עכשיו, זה כבר חתך, התנאי התחלה הוא על הישר. מה שאומר לי שהפתרון שעובר דרך y0 שווה 1, אם בגלל היחידות, זה חייב להיות y2 שווה 1, הישר הזה, נכון? כן, אני מדגיש, זה חייב להיות הישר הזה. y שווה 1 הוא הפתרון. אם אני מתנה אתך ל-y שווה 1, מפיקרד מהיחידות זה חייב להיות הפתרון y שהוא קבוע 1 לכל x. עכשיו, y שהוא קבוע 1 לכל x הוא כמובן פונקציה מחזורית. בסדר? אז כן, לגבי האם פתרון של המשוואה מקיימת את התנאי y שווה 1 הוא פונקציה מחזורית, כן, כי הוא הפתרון y שווה 1 שהוא כזה. יפה מאוד. אז זה רבותיי, יסיים לנו את התרגיל. ושיהיה לכם הרבה הרבה בהצלחה. יאללה, חתכתי.